כחלק ממנזר ביזאנטי, אתם יודעים, במנזרים ביזאנטיים אנחנו חושפים מלאכות שבהם הנזרים עסקו. זה יכול להיות גתות וזה יכול להיות בתי בד. במקרה הזה נמצא כאן בית בד מסוג בורג, מאוד מאוד יפה. דרך אגב, השיטה של המסחטות עם הבית בד המקורי, עם התחורה, היא שייכת בעזרת משקולות, היא מימי בית שני, גם התקופה ההליניסטית, אבל בעיקר בית שני. כאשר השיטה הזאת של הבורג, בית בד בורג, זה רק מהתקופה הביזנטית ואילך, לתקופה המוסלמית המאוחרת, הקדומה, גם כן. רגע, מרשה, כן. יש גם אגם. אז זה היה? לא, זה היה שם חדר גם של הריסוק. לא, עם אבני ריסוק בוודאי, אבל לא עם לחץ בבורג. בורג, הבנתי, אוקיי. הבורג הוא ביזנטי ומוסלמי קדום. זהו, פה אני רוצה לסיים בעצם את היום במבט על הסכר שמחזיק את כל האדמה של הגן הגדול עם המנזר, המסלול, ומסתובב, גם רואים יפה את ההשתמרות, תראו את הקומה של הארמון התחתון, תראו את העוצמה שלו, את הגודל שלו, וכמובן את הגובה של ההרודיון למעלה. הארמון התחתון, נכון? זה קיר תמך. סכר, כן, אנחנו קוראים לו הסכר. כמו עשו חפירות.